אוקיי, שלום. זה סביבון, שאתם רואים אותו, זה סביבון סוג של פורפרה, ארמני, לפי הפיתוחים שלו. קניתי אותו בחנות שנקראת בובימה, ושמעון, בעל החנות, הסביר לי איך מסובבים את הסביבון הזה, ואני עכשיו מסריט כדי שתראו את הרעיון איך לסובב את הסביבון. אז קודם כל, יש לנו את החוט, שאיתו אנחנו מסובבים. צד אחד יש קשר, וצד שני אין בו קשר. הצד שאין בו קשר, אנחנו מניחים אותו על הסביבון, שימו לב, וחוט אחד כלפי מעלה, ואנחנו מלפפים עם כיוון השעון ימנים, ונגד כיוון השעון שמאליים. אנחנו מלפפים את החוט על הסביבון, עד הקצה, משאירים בסוף, משאירים משהו בגודל כזה בערך, ואז אנחנו מלפפים את מה שנותר לנו על האמה, 3 סיבובים. אני שמאלי, אני עושה את זה על יד שמאל, אבל אפשר לעשות את זה על יד ימין. 3 סיבובים על האמה. מסובבים, שמים את השפיץ של הסביבון, כן? אחרי שסובבתי את זה על האמה, סליחה. עם שתי האצבעות מחזיקים את הסביבון כשהשפיץ כלפי מעלה, ואת האגודל בצד הזה. הרעיון של הזריקה הוא חלק מהעניין. הזריקה הפשוטה זה פשוט מושכים את היד אחורה, זורקים את הסביבון, בקצה שלו מסובבים אותו כמו ששופכים כוס מים, ומושכים את החבל אחורה. אז הרעיון יוצא משהו בסגנון הזה. אנחנו לוקחים אחורה, זורקים ומושכים. מושכים את היד אחורה, שופכים את המים ומושכים.